אזרחי ישראל, אחרי 7 באוקטובר, כפי שעשו מאות אלפי ישראלים פטריוטים, גם חבריי ואני התגייסנו. עשינו זאת למרות שידענו שזו ממשלה רעה. עשינו זאת בגלל שידענו שזו ממשלה רעה. עם ישראל, הלוחמים, המפקדים, משפחות הנרצחים, החללים והחטופים היו זקוקים לאחדות ולגיבוי כמו אוויר לנשימה. ולכן הקמנו ממשלת חירום מתוך שותפות גורל, לא מתוך שותפות פוליטית. חודשים אחרי אסון אוקטובר, המצב במדינה ובחדר קבלת ההחלטות השתנה. נתניהו ושותפיו הפכו את האחדות לקריאה נרגשת, ללא כיסוי במציאות. החלטות אסטרטגיות גורליות נתקלות בהססנות ודחיינות משיקולים פוליטיים. בכנות, להיכנס לממשלה הייתה החלטה פשוטה. לצאת כשחטופינו במנהרות החמאס, כשתושבי הצפון הרחק מבתיהם ואלפי לוחמים בחזית, זו החלטה מורכבת ומייסרת. לשתי ההחלטות מכנה משותף אחד, טובת מדינת ישראל. ניסינו להשפיע על כיוון הספינה בחדרים הסגורים. האמת היא שהמציאות לא פשוטה. המערכה תארך שנים. לא אבטיח לכם ניצחון קל ומהיר. מגיע לכם יותר מהבטחות ריקות. אבל מדינת ישראל צריכה ויכולה להגיע לניצחון אמיתי. ניצחון אמיתי שם את החזרת החטופים הביתה מעל להישרדות בשלטון. ניצחון אמיתי הוא ניצחון שמשלב בין הצלחה צבאית ליוזמה מדינית ואזרחית. ניצחון אמיתי יביא למיטוט החמאס והחלפתו. ניצחון אמיתי זה להחזיר את תושבי הצפון הביתה בביטחון. ניצחון אמיתי זה לבסס ברית אזורית מול איראן בהובלת ארצות הברית וביחד עם כל העולם המערבי. ניצחון אמיתי זה לשנות את סדרי העדיפויות הלאומיים, להרחיב את מעגל השירות והמשרתים, ולוודא שישראל תוכל לאתגרים העומדים בפניה, ולא להביא מחר למליאה חוק שפוגע בביטחון המדינה בזמן מלחמה בגלל חוב פוליטי. לצערי, נתניהו מונע מאיתנו להתקדם לניצחון האמיתי שהוא ההצדקה למחיר הכואב והמתמשך. לכן, אנחנו עוזבים היום את ממשלת החירום. בלב כבד, אך בלב שלם. אנחנו מתייצבים היום למערכה על גורלה של מדינת ישראל לדורות קדימה. כדי להבטיח ניצחון אמיתי, ראוי שבסתיו, שנה לאסון, נצא לבחירות שבסופם תוקם ממשלה שתזכה לאמון העם ותוכל לאתגרים. אני קורא לנתניהו, קבע תאריך בחירות מוסכם. אל תיתן לעם שלנו להיקרע. עלינו גם להקים ועדת חקירה ממלכתית שתבחן את הכשלים מבית ותגן עלינו מול המתקפות הצבועות מבחוץ. אני קורא לכל מנהיגי המפלגות ולכל הכוחות בזירה הציבורית, מימין ומשמאל, דתיים וחילוניים, להתאחד מאחוריי במסע הזה. כולנו צריכים לפעול כאיש אחד למען בחירות שבסיומן נקים ממשלת אחדות, ציונית, לאומית וממלכתית. ממשלת אחדות אמיתית. אני קורא לכל חברי הכנסת בקואליציה שמבינים לאן אנו צועדים, הישמעו לצו מצפונכם. אני מבקש באופן אישי לפנות לשר הביטחון. יואב, אנחנו מכירים שנים ארוכות. גם כשהיו בינינו מתחים, תמיד כיבדתי אותך והערכתי אותך. במלחמה הזו למדתי להעריך אותך אף יותר. אתה מנהיג אמיץ ונחוש, מעל הכל אתה פטריוט.
בעת הזו המנהיגות והאומץ הם לא רק להגיד מה שנכון, אלא לעשות את מה שנכון. יש כאלו שאומרים שסייענו לנתניהו כשנכנסנו לממשלה. הוא לא העניין, אלא מדינת ישראל. אני יודע שאומרים שאני לא רמאי, שונא וחסר הכבוד כמו יריביי. נכון, אבל אני יכול להבטיח לכם דבר אחד. אני מוכן למות בשביל הילדים שלכם. ההורים שיושבים בבית יודעים זאת. משפחות החטופים שנכנסו לליבי ולביתי יודעות שאחבק אותן ואהיה בשבילן תמיד, בפחד, בצער ובעזרת השם גם בשמחה. אני אומר זאת באופן חד וברור. חבריי ואני תמיד נתייצב כשהמדינה תצטרך אותנו, בכל מחיר פוליטי ובלי פחד ממה שיגידו. סיכנתי את חיי עבור המדינה מול אש מחבלים עשרות פעמים. סיכון פוליטי לא יהיה מראת חיי ולא יקבע את דרכי. אזרחי ישראל, הלב של כולנו התמלא אתמול שמחה וגאווה כשראינו את נועה, אלמוג, אנדרי ושלומי שבים לבתיהם. היה זה במחיר כואב של נפילת רב פקד ארנון זמורה זכרו לברכה, שמסמל את רוח הגבורה הישראלית. במלחמה הזו, כמו רבים אחרים, אני מחזק את מפקדי צה"ל וכל ראשי זרועות הביטחון שקמו מהאסון הכבד ונלחמים ומנהלים את המלחמה במקצועיות, באומץ ובנחישות בכל הזירות, ואני מחזק את כל הלוחמים. המשימה עוד ארוכה. היום אני רוצה לבקש סליחה ממשפחות החטופים. עשינו הרבה, כשלנו במבחן התוצאה. לא הצלחנו עדיין להחזיר רבים מהחטופים הביתה. האחריות היא גם שלי. כל אחת ואחד מהם הוא עולם ומלואו. אני סומך על זרועות הביטחון שימשיכו לעשות הכל כדי להשיבם. אני עומד מאחורי המתווה שקיבלנו בקבינט המלחמה, ושאת עקרונותיו הציג הנשיא ביידן, ודורש מראש הממשלה את האומץ הנדרש לעמוד מאחריו ולעשות הכל כדי לקדמו. אני מתחייב גם היום, כשנהיה באופוזיציה, ניתן גיבוי לכל מתווה אחראי. ניתן גב ללוחמות וללוחמים שלנו, לחברה הישראלית ולכל מהלך נכון שתבצע הממשלה. כשנצא להפגין, נעשה זאת לפי חוק, מתוך סולידריות ורצון לצאת לדרך חדשה, ולא מתוך שנאה. ואני קורא לאזרחי המדינה המשרתים, המשיכו להתייצב. למלחמה מחיר כואב. למעלה מ1,000 משפחות שילמו אותו, ואלפי פצועים יישאו את צלקות הקרב בגופם ובנפשם. הם הגיבורים האמיתיים, ואני רואה אותם לנגד עיניי בכל יום במעשיי. רבים מחבריי איבדו את היקר להם מכל במלחמה הזו. ביניהם גם שותפי ורעי גדי איזנקוט, שבשמונת החודשים האחרונים היה לצידי מאות שעות בלילה וביום. בעתיד עוד תחשף השפעתו החשובה. אני מלא הערכה לנחישותו להמשיך לפעול למען המדינה ולמען החיים. זוהי מסירות יוצאת דופן שתמשיך לשרת את הציבור בישראל בכל מקום שבו נהיה. גדי, תודה לך. אזרחי ישראל היקרים, גם אם מהמקום בו אנו נמצאים קשה לראות זאת, אפשר אחרת ויהיה אחרת. גם ברגעים האפלים בהיסטוריה היינו עם שנושא על נס את התקווה. אחרי אסון 7 באוקטובר הוכחנו חוסן. הוכחנו שאנחנו יכולים ונכונים לכל אתגר. לא נחזור ל6 באוקטובר לעולם. לא מול אויבינו, וחשוב מכך, לא בתוכנו. אני אומר לכם בביטחון, אם נשמור על עצמנו חזקים מבפנים, ננצח כל אויב. לשם כך חייבים לחקור
לבחור ולחבור. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. בעזרת השם נמשיך ונצעד בה ביחד.